שלום לכל הצופים בבית. פרשת השבוע, פרשת ויקהל. הפרשה שלנו עוסקת בבניית המשכן, בחומרים שהובאו לבניית המשכן, במלאכות המיוחדות שעשו שם, מלאכות שהצריכו דיוק, הצריכו אומנות מאוד מאוד ברמה גבוהה. כשאנחנו רואים את זה, אנחנו עומדים תמהים, ריבונו של עולם, מאיפה היו אנשים אומנים ברמה כל כך גבוהה שם במעשה המשכן? הרי מדובר אנשים שידעו לארוג הריגה ברמה מאוד מאוד מיוחדת, 8 חוטים, לצייר ציורים מיוחדים תוך כדי ההריגה. אנשים שידעו איך לפסל, אנשים שידעו כיצד לעסוק בזהב ברמה העדינה ביותר, צורפים. הרי מדובר בעם שהיה עד עכשיו עובדי בניין. הרי מדובר בעם שעסקו במלאכות קשות וגסות. איך אותו עם מוציא מתוכו אנשים כאלה מומחים שמסוגלים לבוא ולייצר מלאכות כל כך מיוחדות, ברמה כל כך גבוהה? הרי לא מדובר בבוגרי בצלאל. מדובר באנשים גשמיים לכאורה, אנשים שאין להם שום הבנה בתחום, ופתאום הם מייצרים כאלה דברים מיוחדים. בפרט, אתם יודעים שלכנר אסור להרים מסעות כבדים. הוא נזהר מאוד. הוא אמור לפרוט בשיא העדינות על גבי הכינור. אם הוא ירים מסעות כבדים, הוא מאבד את הרגישות. לאדם שהוא טעמן, התפקיד שלו הוא תואם ינות או תואם גלידות. הוא לא אוכל דברים חריפים, דברים בעלי טעם אז. זה פשוט פוגע בעדינות של חוש הטעם שלו. אנשים שהתעסקו בלבנים, אלה אנשים עם ידיים גסות, אלה אנשים שלכאורה לא מסוגלים לעסוק בהשחלות של דברים עדינים ביותר. איך הגיעו אנשים מן הסוג הזה ובנו את המשכן, שהוא מלאכת מחשבת? אני זוכר בתור ילד, היה אצלנו בבית הכנסת יהודי שהתפקיד שלו היה בנאי. ואני זוכר בתור ילד, כשהוא היה לוחץ לך את היד, קודם כל היית מרגיש צוות, ודבר שני, אתה היית צריך לבדוק אחרי זה אם לא קרה לך שום דבר ליד. היד שלו הייתה כמו נייר זכוכית. אם הוא היה מלטף תינוק, אני בטוח שהוא היה משאיר עליו שריטות. פעם אמרתי שהוא יכל להיות נגר ונייר זכוכית, הוא ודאי לא היה צריך. מעביר את היד, זה יוצא חלק. אדם כזה יכול לעסוק בצורפות? במלאכות עדינות? איך דור של פועלי בניין הפכו להיות אנשים אומנים, מומחים כל כך, לבנות את המשכן, ששם היה, כמו שאמרנו, את המלאכה העדינה ביותר? את השאלה הזאת, מורי ורבותיי, שואל הרמב"ן. הסכיתו ושמעו את תשובתו של הרמב"ן, כי היא תהיה היסוד למה שנרצה לדבר היום, ואפשר לקבל מזה המון. אומר הרמב"ן, ויבואו כל איש אשר נשאו ליבו אותו לקרבה אל המלאכה. אומר הרמב"ן, לא היה בהם מי שלמד את המלאכות הללו ממלמד. לא היה אחד שם שקיבל קורס בעניין. או מי שאימן בהם ידיו כלל, אולי לפחות ניסיון קודם. אבל מצא בטבעו שידע לעשות כן. ויגבה ליבו בדרכי השם לבוא לפני משה למור לו, אני אעשה את כל אשר אדוני דובר. אומר הרמב"ן דבר נפלא מאוד. האנשים האלה באמת לא היו בעלי כישרון מוקדם, האנשים האלה באמת לא היו בעלי ידיעות מוקדמות, לא היו בעלי ניסיון, אבל דבר אחד היה להם, והדבר הזה הוא הסוד, הדבר הזה הוא סוד ההצלחה של כל מי שתראו מצליח בעולם, לא משנה באיזה תחום. זה יכול להיות ברפואה, זה יכול להיות במדע, זה יכול להיות בשלטון ובממשלה, בכל תחום. מהו המנוע המוביל את כל המצליחים בעולם? מילה אחת. אמביציה. מי שיש לו דחף, מי שיש לו אמביציה, מי שמאמין בכוחותיו ואומר אני מסוגל וקם ועושה, הוא זה שיעשה. אבל אדם חסר ביטחון עצמי, חסר חוט שדרה, חסר אמונה בעצמו, אני לא יכול, אני לא מסוגל, מה הניסיון שלי, מה, מאיפה אני יודע את זה, אף פעם לא ראיתי איך עושים, מה הרמב"ן, לא. מאחד כזה לא יצמח כלום. אבל אם בא בן אדם ומסתכל ואומר לעצמו, רגע, אני גם יכול, אני גם מסוגל, ייקח זמן, יכול להיות, אני אצטרך להתאמץ קצת יותר, יכול להיות, אבל אני יכול ואני מסוגל. הוא מאמין בעצמו. יש לו את האמביציה, יש לו את הדחף, הוא יגיע גבוה מאוד.
אבל ההוא, שהוא יכול להיות הרבה יותר כישרוני ממנו, לא יגיע לשום דבר, כי אין לו את האמביציה, אין לו את הדחף, אין לו את האמון העצמי בעצמו. הוא לא מאמין בעצמו. אני לא יכול, אני לא מסוגל. באמת אתה תהיה אחד שאינו יכול ואינו מסוגל. כל אנשי המחקר, כל המהפכנים הגדולים בהיסטוריה, כולם, הדבר היחיד שדחף אותם קדימה, זאת אמביציה. עם אמביציה אפשר להגיע רחוק. בלי אמביציה לא מוצאים כלום. לא מצליחים כלום, לא מזיזים את עצמנו במאומה. באדם תמונים כוחות רבים. כשאדם נרדף על ידי אריה, הוא פתאום מגלה בעצמו, איזה כוח ריצה יש לי? לא האמנתי שאני מסוגל לרוץ בכאלה מהירויות. מה קרה? כשמשהו מאיים על נפשו, הוא מסוגל למצוא בעצמו כוחות אדירים. אם חלילה וחס, מישהו נמצא תחת ההריסות, והאימא של הילד עכשיו באה ורואה את זה, מסוגלת להרים מסעות פי שבע ממה שהיא מסוגלת להרים ביום יום. למה? הילד שלה נמצא שם למטה. איך יכול להיות? אדוני, יש בה את הכוח הזה. אם יש בה את הכוח הזה, יש בו את הכוח הזה. איך זה שעד היום הם לא באו לידי ביטוי? אתם יודעים שחוקרי מוח אומרים שאנחנו מנצלים בין 5-7% מהיכולת השכלית שלנו, מהתאים שלנו במוח? הגאונים מנצלים 10%. מה עם השאר? איפה השאר? מסופר על אישה מבוגרת שהחליטה לקנות לעצמה אוטו. הלכה לחברה למכוניות, ראתה איזה רכב שמצא חן בעיניה, נכנסה ושילמה, התחילה לנסוע. אחרי יומיים היא מגיעה לבעל החברה והיא אומרת, אדוני, אתה מכרת לי מוצר פגום. מוצר פגום, גברת, זה רכב מהניילונים, זה רכב חדש, על מה את מדברת? הוא עבר את כל המבדקים, את כל המבחנים. היא אומרת לו, אדוני, אני נוסעת עם הרכב הזה, הוא מגיע מקסימום ל-60, כולם צופרים לי מאחור, אני חוסמת את התנועה, אני נותנת גז, הוא משמיע רעש אמתני, על מה אתה מדבר? זה רכב פגום. אומר לה, מנהל החברה, בבקשה, בואי ניסע יחד, אני מעוניין לראות. טוב, הם מתיישבים, הגברת יושבת ליד ההגה, מכניסה להילוך ראשון ומתחילים לנסוע. אחרי שהרכב קצת צועק, היא מעבירה להילוך שני וממשיכה לנסוע. ואז היא נותנת גז, והרכב צועק, והיא מתקדמת, והרכב מגיע ל-60, והמנוע כבר מאיים להתפקע. היא אומרת לו, נו, אתה רואה? תגיד לי, זה רכב? כולם עוקפים אותי, תראה, אני נוסעת על 60, תראה איזה רעש. אומר לה מנהל החברה, גברת, לרכב יש גם הילוך שלישי, לרכב יש גם הילוך רביעי, ולמודל שלך יש גם הילוך חמישי. גברת, התקועה בהילוך שני. מוריי ורבותיי, הרבה פעמים אנחנו תקועים בהילוך שני, ויש כאלה מאיתנו שאולי אפילו לא עשו את הראשון. אנחנו בטוחים שאלה הם היכולות שבנו. זה מה שאני מסוגל. שאלנו איפה הכוחות האלה ביום-יום. אנחנו לא מאמינים בעצמנו, לכן אנחנו לא מנצלים אותם. אבל אם היה לנו אמון בעצמנו, אם היינו אומרים לעצמנו, אנחנו מסוגלים, כמו שאומר הרמב"ן, נשאו ליבו, נשיאות לב, ויגבה ליבו. להרגיש שאני יכול, אני מסוגל, אני רק צריך להאמין בעצמי. אם נאמין בעצמנו, נוכל להגיע גבוה מאוד, נוכל להתקדם המון. מסופר על הנציב מוולוז'ין, הרב נפתלי צבי יהודה ברלין, שכאשר הוא סיים את הספר שלו, העמק שאלה, ספר מיוחד מאוד על השאילתות, לא ניכנס להסביר במה בדיוק הוא עוסק, הוא עשה מסיבה. ובמסיבת הודיה הזאת הוא אמר להם, אני רוצה לספר לכם רבותיי סיפור. אתם בטח שואלים את עצמכם, למה ראיתי עכשיו דווקא לעשות מסיבה, דווקא עכשיו לעשות שמחה, הרי כל הספרים הקודמים שחיברתי לא עשיתי, מה הביא אותי לכך? אני רוצה לספר לכם. כשאני הייתי ילד, הייתי ילד שובב מאוד. הייתי אוהב להשתולל, הייתי אוהב לרוץ, לשחק, לרדוף אחרי הברווזים, אחרי התרנגולים. הייתי ילד שובב מאוד, ללמוד ממש לא אהבתי. הייתי בחיידר, וכל פעם המלמד היה שם מנסה להכניס אותי בחזרה לתלם, ושום דבר לא היה עוזר. הייתי ילד שובב. יום אחד הלכתי לישום בבית, ואז אבא ואמא חשבו כנראה שאני כבר ישן, בית קטן, ואבא אומר לאמא, תראי אשתי היקרה, היום פגש אותי בן מנחה לערבית, פגש אותי המנהל של החיידר, של התלמוד תורה, של בית הספר, של בנינו נפתלי צבי יהודה. והוא אמר לי שחבל על הדמי תשלום
דמי הלימוד שאנחנו משלמים עבורו. הילד הזה לא יצא ממנו שום דבר. הוא את הזמן שלו מבזבז, את השיעור מבזבז, את ההפסקות בקיצור, חבל על הזמן. אני כבר דיברתי עם ינקלה הנגר. ינקלה הנגר, הוא אמר לי שהוא זקוק לאיזה שוליה, לאיזה נער עוזר, ואני כבר סיכמתי איתו שמחר הבן שלנו, נפתלי צבי יהודה, יבוא אליו, והוא יתחיל ללמוד את המקצוע, הוא ילמד אצלו, עד שבעזרת השם ירכוש במקצוע, יהיה יהודי טוב. מספר נפתלי צבי יהודה, אני שמעתי את זה, ואני כך שוכב במיטה, אבא חשב שכבר נרדמתי, אבל אני עדיין הייתי ער, ואז קמתי לאבא ואמא ואמרתי לו, אבא, אני לא רוצה להיות נגר, אבא, אני רוצה ללמוד תורה, אני לא רוצה להיות נגר, אבא, אני מבטיח, אני אתנהג יפה, אני מבטיח, אני אשב ואלמד. אבל אז אבא אמר לי, בני, מחמדי, כך גם הבטחת בפעם הקודמת, וכך גם הבטחת לפני כן, אבל אתה רואה שזה לא הולך, אתה רואה שאתה לא בנוי לזה. ואז בכיתי ואמרתי, אבא, אני לא רוצה להיות נגר, אבא, אני רוצה לעסוק בתורה, אני מבטיח, אבא, תן לי עוד צ'אנס אחד. ואבא הסכים. אומר להם, נפתלי צבי יהודה, ואז באמת תפסתי את עצמי, והתחלתי ללמוד כמו שצריך, גם בזמן השיעורים, גם בזמן ההפסקות, למדתי בהתמדה גדולה, וברוך השם ראיתי חיל בלימודיי, והגעתי לאן שהגעתי, ראש ישיבת וולוז'ין. אומר להם, נפתלי צבי יהודה, הנציב מוולוז'ין, חשבתי לעצמי, תארו לעצמכם שבאותו לילה, השם היה דואג שהייתי נרדם. הייתי קם בבוקר, זו כבר עובדה מוגמרת, אבא במקום לקחת אותי לתלמוד תורה, היה לוקח אותי אל הנגר, אז כמה שהייתי צועק, זה כבר לא היה עוזר, זה כבר לאחר מעשה, ומה היה יוצא ממני? אני אומר לכם, היה יוצא מנגר טוב, אדם ירא שמיים, יש לי משיכה טבעית לתורה ומצוות, אני אומר שוב, בבירור, לא הייתי גדל אדם רשע. היו חולפות 120 שנה, והייתי מגיע לשמיים, ובשמיים היו אומרים, פנו דרך לרב, הגאון, הצדיק, הרב נפתלי צבי יהודה. הוא אומר, רגע, רגע, זה עולם האמת או עולם השקר פה? הרב, הגאון, על מה אתם מדברים? אני נגר פשוט. הוא אומר, איזה נגר פשוט? אדוני, אתה חיברת ספרים. היו מראים לי ארון מלא ספרים, את זה אתה חיברת. סליחה, אני חושב שיש כאן טעות. אני אולי בונה ספריות, אבל לא מחבר ספרים, אני נגר, על מה אתם מדברים? ואז היו אומרים לי, נגר? נגר זה מה שיצא ממך? ואני לא מזלזל בשום מקצוע, כל מלאכה שמפרנסת בעליה נפלא מאוד. אבל היו אומרים לי, יכלת להגיע לגבהים הרבה יותר גדולים. איזה כוח, איזה עוצמת חשיבה ניתנה לך, איזה כוח לימוד ניתן בך, במה השקעת את עצמך? לזה הורדנו אותך לעולם? ואז מה הייתי אומר? איזה בושה. איזה ביזיון, נתנו לבן אדם מטוס והוא נסע איתו כמו באופניים. נתנו לך מטוס, יכלת להפליג לגבהים. אומר להם, ולכן עכשיו אני עושה את היום הזה כיום שמחה, שזכיתי לסיים את הספר, חסד השם עליי, סיימתי את הספר וכעת אני רואה כמה כוח השם נטע בי, דבר שלעולם לא הייתי מעלה על הדעת, אם הייתי הופך להיות שוליה של נגר. בורא עולם נטע בנו כוחות אדירים. אנחנו רק צריכים להאמין בעצמנו. לדעת אתה יכול, אתה מסוגל, תנצל. השם נתן בך כוחות. ותדעו לכם שהרבה פעמים אנחנו לא רק קוברים את עצמנו בחוסר האמונה שלנו בעצמנו, לפעמים אנחנו גם קוברים את הילדים שלנו. לפעמים קורה שהילד בא עם איזשהו רעיון, עם איזושהי הצעה, רוצים למנות אותו, רוצים לתת לו תפקיד, רוצים... והרבה פעמים הורים שמאוד דואגים לילדים שלהם, חס ושלום, זה לא מתוך רוע לב, הם אומרים לילד, תשמע חבודי, למה לך? יכול להיות שאולי אתה תיקשל, ואם זה לא יצליח, ואתה אחרי זה רק יצער אותך. תגיד להם שלא, שאתה לא מעוניין, וזה גם ידרוש ממך הרבה מאמץ, וגם ככה יש לך שיעור הבית שאתה לא מספיק לעשות, בוא תיקח על עצמך את התפקיד הזה. לא כדאי, תגיד להם שיחפשו מישהו אחר. מה עשית? הילד בא עם איזשהו רצון לפעול, רצון לעשות, ואתה במקום לעודד אותו, להגיד לו, כן, בעזרת השם אתה תעשה ואתה תצליח. אבל אולי הוא לא יצליח. אבל אולי... ואם הוא לא יצליח, אז מה? אז תאמר לילד, לא קרה שום דבר. אנחנו מאמינים בך ומאמינים בכוחות שלך, וצריך גם לדעת שלפעמים בחיים יש גם כישלונות. קורה שבן אדם נכשל, אז מה אם הילד לא יצליח? כל כישלון רק מחשל את האדם. מה שלא מחסל אותך, מחשל אותך. ואם כן, אז מה צריך להיבהל? לפעמים דאגה יתרה לילד בסך הכל מונעת את ההתפתחות שלו. צריך להגיד לילד, תלך, תעשה ותצליח, ולומר לו גם מראש, תדע שגם לא נורא אם נכשלת.
לא נורא אם נכשלת, אבל תתאמץ כדי להצליח. אם אדם הולך עם הכוחות האלה, עם האמונה הזאת, האברסט קטן עליו. הירח קטן, הוא יגיע לאן שהוא רוצה. הוא מאמין בכוחות שלו, במסוגלויות שלו. הוא יגיע גבוה מאוד. קראתי מעשה מדהים על אדם בשם רב אייזיק יקלש. זה סיפור שייתכן מאוד שחלק מהצופים מכירים אותו, אבל לא כולם יודעים שהוא סיפור אמיתי, מעשה שהיה. אני מביא אותו גם בספרי, במשנת החלומות. רב אייזיק יקלש והאוצר האבוד. יהודי בשם רב אייזיק יקלש, זהו שמו, לילה אחד חלם שאומרים לו, דע לך, בפראג, מתחת לגשר, נמצא אוצר עצום. הוא רואה את הגשר, הוא רואה את המיקום, מקום שאף פעם לא היה שם, והוא אומר לאשתו בבוקר, אשתי היקרה, אני נוסע לפראג. פראג? מה לך ולפראג? אתה גר בקרקה, מה שנקרא קרקוב. מה לך ולפראג? הוא אומר, חלמתי שיש שם אוצר. נו, באמת, נכון, המצב הכלכלי קשה, אבל עכשיו אנחנו נלך על פי חלומות ותיסע לך עד פראג בשביל... טוב, היא ראתה שהעניין מנוי וגמור, והוא הלך. הוא הגיע לפראג, והוא באמת, הוא מגיע לגשר, והוא מופתע לראות, זה הגשר שראיתי בחלום. אבל הוא מנסה להתקרב, ואז הוא מזהה שלא רחוק משם ארמון המלוכה. חיילים מפטרלים על הגשר. עם כזה פטרול אני לא יכול להתקרב. הוא מנסה קצת להתקרב, מנסה להגיע קצת קרוב למתחת לגשר, ומחכה לאיזושהי הזדמנות, שנו, אולי הוא יוכל להגיע ולקחת את האוצר, לנסות לחפש. זה בדיוק המקום שראיתי בחלום. היה שם מפקד שם של המשמר, הוא שם לב שהיהודי הזה מסתובב פה בצורה קצת חשודה. סליחה רק רגע, יהודי, מה אתה עושה כאן? מה אתה מחפש? אין לו ברירה, הוא נאלץ לספר ולומר את האמת. תשמע, אני אגיד לך את האמת. אני חלמתי שפה מתחת לגשר יש אוצר. ובדיוק את הגשר הזה ראיתי בחלומי. ולכן זה מה שבאתי לחפש. חס ושלום, אין לי שום כוונות לפגוע במלך או... הוא שומע את זה, אומר לו, מאיפה אתה? אומר לו, אני מקרקה. ואותו גנרל מתפקע מצחוק. אומר לו, מה? אתה רוצה להגיד לי שאתה הגעת מקרקה הרחוקה לפראג? בשביל מה? איזה חלום שחלמת שיש פה? אתה רציני? אתה בשביל זה הגעת לפה? חלומות? מי מתחשב בחלומות? הוא אומר לו, אתה יודע שאני כבר כמה ימים חולם שיש איזשהו אדם בקרקה, הזכרת קרקה, נכון? יש אדם בקרקה, קוראים לו אייזיק יקלש. ולאדם הזה יש אוצר תמון מתחת לתנור אצלו בבית, מתחת לתנור האבן, מתחת לאח, יש שם אוצר תמון. אתה חושב שאני אעזוב פה את העבודה שלי ואסע לקרקה לחפש איזה אוצר מתחת לתנור? תגיד לי, אתה בסדר? אין לך מה לעשות? תלך הביתה. הוא שמע את הדברים, הוא לא ימין למשמע אוזניו. הבן אדם הזה לא ראה אותו מעולם, לא פגש בו מעולם, הוא מזכיר את השם שלו, והוא חלם חלום עליו שיש לו אוצר מתחת לתנור. הוא מהר על העגלה הראשונה, הוא חוזר לקרקה. הוא מגיע לקרקה, נכנס הביתה כרוח שערה, אומרת לו אשתו, נו, מה עם האוצר, רב אייזיק? והוא לא עונה לה, הוא מיד ניגש לתנור, לוקח פטיש ומתחיל לפרק. אשתו חושב את זה, הבן אדם לגמרי יצא מדעתו. בהתחלה נוסע לי לשבוע לפראג, אחרי זה חוזר הביתה, מתחיל לפרק את הבית. תגיד לי מה קורה לך? עוד מעט אשתי, אני אסביר לך. הוא מפרק את התנור, הוא לוקח, מתחיל לחפור שם למטה, ואחרי מרחק לא רב, הוא מזהה איזושהי תיבה, הוא פותח אותה, אוצר עצום, אוצר אדיר של מטבעות זהב, היו תמונים לו בבית, מתחת לתנור. הבן אדם הזה הוציא את הכסף, התעשר, נהיה עשיר גדול, בנה בית כנסת. הבית כנסת נקרא רב אייזיק שול. בית כנסת שעד היום קיים על שמו. הסיפור המלא כתוב על לוח שיש שם בבית הכנסת עם כל הפרטים שמסרתי לכם. הוא גם מוזכר בפירוט רב יותר בפנקסי הקהילה. כל הסיפור של רב אייזיק יקלש והאוצר שנמצא מתחת לתנור. מה המסר בסיפור הזה? יש פה מסר אדיר. והמסר הוא, אל תחפש את האוצר במקומות רחוקים. האוצר לא נמצא בפראג, האוצר לא נמצא שם. האוצר נמצא פה, תחפש אותו אצלך. יש בך כוח, יש בך עוצמות. תנצל אותם, תשקיע אותם נכון. תראה לאן אתה יכול להגיע, תראה לאיזה הישגים אתה מסוגל להגיע. האוצר אצלך בבית קבור מתחת לתנור. תחפור, תמצא. אתה חושב שהוא שם, אבל הוא לא שם, הוא פה.
אדם מאמין בעצמו, אדם יודע שהוא מסוגל, ולא להרבב, אני לא מתכוון חס ושלום גאווה, אדם מתגאה וחושב, אני יכול הכל, אני מסוגל, לא, לא, אלא באמת לדעת אני מסוגל, ובלי להתגאות על האחרים. גאווה זה עניין פסול, זה דבר פגום, אבל לדעת ולהאמין שאני מסוגל, זה לא גאווה. רבנו ירוחם ממיר אמר הבחנה מאוד מאוד מדויקת, הוא אמר, גרוע הוא האדם שאיננו מכיר את החסרונות שלו. אדם שבטוח, הכל אצלי בסדר, הוא לא יודע מה, הוא לא בסדר, זה גרוע מאוד. אבל גרוע שבעתיים, האדם שאיננו מכיר את הכישרונות שלו ואת כוחות הנפש שלו. דומה הוא לבעל מקצוע שאיננו מכיר את הכלים שלו. רופא שיניים שלו מכיר את הכלים שאיתם הוא אמור לרפא, איך הוא יכול לרפא? וכן, כל בעל מקצוע. אדם שלא מכיר את כוחות הנפש שלו, לא ידע אפילו איך להתחיל לתקן, כי הרי אני לא מאמין בעצמי, כי הרי אני לא יודע מה אני מסוגל. אבל מי שמאמין בכוחותיו, יכול, מסוגל. הכרתי אדם שפתח גמח, גמח שמגלגל מיליונים, הלוואות של אדם שנותן לאנשים. פעם קראתי רעיון איתו. התברר שהבן אדם הזה גר בדירה פשוטה ביותר, המצב הכלכלי שלו סטנדרטי כמו כל אדם אחר, ועם כל זה בגמח שלו מתגלגלים מיליונים. איך ייתכן? הכסף פשוט לא שלו. הבן אדם הזה חשב על רעיון. הוא אמר לעצמו, יש הרבה אנשים שיש אצלהם כסף ששוכב אצלהם, ואין להם מה לעשות איתו באופן המיידי. הוא רוצה לחתן ילדים, הוא רוצה לקנות דירה, אבל זה לא היום, זה בעוד שנה, זה בעוד שנתיים, זה בעוד ארבע שנים. אבל בינתיים הכסף שוכב, לא סתם חבל. אתה יכול שהכסף הזה בינתיים יהיה שוכב אצל מישהו. עשית, נתת, קיימת מצווה. נתת כסף לאדם, זה גמילות חסד, והמונה שלך למעלה דופק כל רגע. כל רגע שנתת כסף, נתת הלוואה, מבלי לדרוש ריבית, זכויות עצומות בכל רגע ורגע. ואז הוא אומר, התחלתי לאסוף מאנשים כספים. ודאי, נתתי להם ערבויות ראויות, ואנשים התחילו להפקיד כסף בגמח. כל פעם כשהם רצו את הכסף, הם קיבלו אותו בחזרה, אבל בינתיים אנשים נהנו מהכסף הזה. היום הגמח הזה מגלגל מיליונים, ואולי כסף מועט מיותר הוא של האדם הזה עצמו. כל שאר הכסף הוא של אחרים. בן אדם חשב על רעיון, קם, עשה מעשה, והפך להיות בעל חסד עצום. הפך להיות אדם שרבים חווים לו הרבה מההצלחה שלהם. הוא נתן להם הלוואות, הוא עזר להם לעמוד על הרגליים. גמח מרעיון. בן אדם אחר היה אומר, תשמע, אני מסוגל להחזיק גמח, אני יכול, מה אתה יודע באיזה, כמה כוח צריך בשביל זה, כמה כאב ראש יש בזה, ולפנות לאנשים ולבקש מהם את הכסף, זה סיפור מורכב, זה לא בשבילי. אבל אם בן אדם מאמין בעצמו, אתה תוכל להגיע לאן שתרצה, תוכל להשיג איזה מגמה שתהיה מעוניין להשיג אותה, בתנאי שתאמין בעצמך, בתנאי שתאמר לעצמך, אני יכול, אני מסוגל. אבל כאן עומד האדם ושואל, רגע, אבל אני הרי לא שוגה באשליות. הרי יש דברים שבאמת מעל הכוחות שלי. הרי יש דברים שבאמת מעל המסוגלויות שלי. מה, אני יכול להגיע לדרגה של כזאת צדקות, לדרגה של כזאת התמדה, לדרגה של כזה היקף? אני, זה לא בשבילי, זה גבוה מדי. אולי באמת, במקרה שלי, עליי זה לא מדובר. כי הרי אני באמת מוגבל. כתוב על משה שמשה הקים את המשכן. חזל שואלים, משה הקים את המשכן? מדובר על קרשים בגובה של 5 מטרים. משה הקים, הוא יכול להקים את זה לבד? אומרים חזל, יש פסוק אחר שאומר, ביום הוקם המשכן. משמע שהמשכן הוקם מעצמו. אז הוקם או הקים? אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, משה, אתה תתעסק בידיך ואני אסייע לך. מה הרעיון שתמון כאן? מסופר על מלך אדיר שבנה בניין רב קומות, 100 קומות. לרגל חנוכת המבנה, הוא אמר לאנשי ממלכתו, אני רוצה שהאדם שיהיה מסוגל לעלות על המגדל הזה ולהגיע לקומה 100, אני רוצה להפוך אותו לאדם העשיר בממלכה, לתת לו פרס אגדי, לפרסם את הארמון, להראות את המיוחדות שלו, את הגודל שלו, את העוצמה שלו. כולם הגיעו, מכל הממלכה, כולם מנסים, רוצים להיות האדם העשיר שיזכה בפרס האגדי. והם מתחילים, אחד מתחיל לעלות, עולה 5, 10, 15, 20, 40 מדרגות, זהו, לא יכול, לא מסוגל. אחד עולה 30, אחד עולה 20, אחד עולה 40, 42, לא מסוגל.
בקיצור, לאט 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 האנשים הולכים הביתה. יש פה 100 מדרגות. מי מסוגל להגיע אל מרומי המגדל? היה שם אדם אחד. אדם אחד שאמר, יודע אני שהמלך הוא רב חסד. יודע אני שהמלך לא יטיל מטלה שאנשים לא יכולים לעמוד בה. ואם הוא אמר שיש כזה מצב, זאת אומרת, יש אפשרות להשיג את מה שהמלך אמר. אני אעשה ואצליח. עלה והתחיל לטפס, 34, 35, 40, 45, 50. זהו, אפסו כוחותיו. יש לו עוד 50 מדרגות. והוא מטפס עוד שתי מדרגות, שלוש מדרגות. את המדרגות הבאות הוא כבר מטפס על 4. הגיע למדרגה ה-60, יש עוד 40 מדרגות. הוא עולה ומטפס עוד מדרגה, ובציפורניים הגיע למדרגה ה-65, ואז הוא רואה שלט, ברוכים הבאים, הגעת למעלית שתעלה אותך לקומה המאה. נכנס למעלית, עלה לקומה המאה, והנה זכה באושר האגדי שהבטיח המלך. מסקנה רבותיי, אם אתה תאמין בעצמך ותעשה את כל מה שאתה יכול ומסוגל, אתה כבר תקבל עזר משמיים לתחום שאליו אתה כבר לא יכול להגיע, למשהו באמת מעל הכוחות שלך. אומר הקדוש ברוך הוא למשה, אני לא אקים את המשכן בשבילך, אתה תקים אותו. אבל כאשר אתה תעשה את כל מה שאתה יכול, אני כבר אעזור לך. אני אסייע בידך. ביום הוקם המשכן. נסכם את הדברים רבותיי. אנחנו חייבים להאמין בכוחות שלנו. אם נאמין בכוח שלנו, אנחנו נעשה, אנחנו נפעל. ומה שקצת מעבר לכוחות שלנו, נקבל סייעתא דשמיא. עזרה ממרום להגיע ולהשיג גם את זה, בתנאי שבאמת ננצל את כל הכוחות שלנו. אני מודה לכם על ההקשבה, המשך צפייה מהנה וכל טוב.